מה היה לנו השבוע? משכנתה בגובה 90% לזוגות צעירים, בשורה או סיכון? מה אתה אומר, יוסי? אני כבר אמרתי ואני אחזור על זה. זה מגדיל את הביקוש. מצד אחד זה טוב שיש ביקוש יותר גדול, אבל הבעיה היא העצה. אין מספיק עצה בשוק. אז בוא נגיד, צהריים טובים לשר הכלכלה, מר אלי כהן, מה שלומך? תודה רבה, צהריים טובים. אלי, רבים מאיתנו מכירים את היוזמה הזאת כיוזמה של חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס. האם החלטתם לאמץ את התוכנית שלה? קודם כל, אני הגשתי כבר בשנת 2016 את החוק למשכנתה בשיעור של 85-90%. והסיבה שאני הגשתי עופר את החוק הזה כבר לפני למעלה משנתיים, פשוט נוצא מהסיבה הפשוטה. כשאני התחתנתי, לא הייתה את המגבלה של ה-75%, ואני קיבלתי משכנתה בשיעור של 90%, ולמלא אותה משכנתה, ספק, אם הייתי לקנות דירה, והדברים היו צריכים לבוא, להיות ולהתעכב. ולכן, מה שאני ממליץ עבור הילדים שלי, מה שאני עשיתי בנושא הזה עבור עצמי, פשוט עבור אנשים שבמקום שרוצים לזרוק את הכסף שלהם על שכר דירה, שיוכלו לבוא ולקנות דירה בבעלותם. ואגב, מי אמר שזוג צעיר חייב לבוא ולגור בדירה? ארבעה חדרים חדשה עם מרפסת שמש ושתי חניות? יכול להתחיל בשלושה חדרים. דירת יד שנייה, ולאט לאט להתקדם בחיים. כמו שאני חושב שמרביתנו עשינו. גם היום הזוכים במחיר למשתכן יכולים לקבל משכנתה של 90%, אז מה שונה בתוכנית הזו? קודם כל, היום זה לא חל על דירות מסוג יד שנייה. בוא ניתן שוב לדוגמה. אני גר בחולון. בחולון לא יהיה מחיר למשתכן, ולו מהטעם הפשוט, שאין שם קרקעות של מינהל מקרקעי ישראל. אבל יחד עם זאת, יש ילדים שרוצים לגור ליד ההורים שלהם, שאולי זה נוח להם מבחינת מקום העבודה, ויכול להיות שיש פרויקטים חדשים ונפלאים וטובים, אבל הם פשוט פחות מתאימים להם, והם לא מקבלים בנושא הזה שום הטבה. לכן אנחנו כאן נותנים אפשרות גם לרוכשי יד שנייה, לא רק במסגרת מחיר למשתכן, אפשרות להגיע ל-90%. פשוט לבוא ולהעביר שמי שזכה במחיר למשתכן, גם ככה זכאי למשכנתה אפקטיבית גבוהה יותר, לכן התוכנית לא חלה עליו, אבל לכל היתר שרוכשים את דירתם הראשונה, זה יחול עליהם. טוב, אבל אתה יודע, בסוף, למה, אם כל כך טוב ואתה קיבלת, וגם כחלון סיפר שהוא קיבל ב-95% משכנתה, אז למה היה צריך לחכות 3 שנים? אני אגיד לך, הבנקים, מה שהם חששו בצדק, כשאם הבנקים יעלו את המגבלה, יכול להיווצר כאן סיכון מסוים עבור הבנקים. אבל אנחנו כאן מה שעשינו, התוספת ניתנת בערבות מדינה לטובת הזוגות הצעירים. אגב, הריבית בגין התוספת תהיה נמוכה יותר, אפילו ממשכנתה רגילה, מכיוון שזה בערבות מדינה. ואני חושב שכאן בסופו של דבר אנחנו נראה הסתה מביקוש לשכר דירה לביקוש לרכישה, ואני חושב שזה פתרון להרבה זוגות צעירים. ובוא לא נשכח שעדיין כשאתה קונה דירה, אתה צריך לעמוד בשני קריטריונים. קריטריון אחד זה מינימום עון עצמי. הקריטריון השני, שאתה יכול לבוא ויש לך שכר מספיק ועבודה ראויה על מנת לשלם את המשכנתה. הקריטריון השני נשאר ללא שינוי. ובוא נראה, יש לנו לא מעט מקרים של אנשים שהם לצורך העניין בחורים מצוינים, לא יודע, אפילו מהנדסים בהייטק, הם מרוויחים שכר טוב, יש להם אישה, גם היא מרוויחה שכר טוב, אבל מה לעשות? יש להם הורים שלא יכולים לעזור להם. אין להם את העון העצמי המספיק. והנה כאן אנחנו נרתמים בנושא הזה לקראתם, כמו רבים אחרים שעשו כמוני, ועוזרים להם כן לרכוש את הדירה ולא לזרוק את הכסף שלהם לפח, למצוא את השכר דירה. השאלה אם זה לא יעלה להם יותר ריבית, הבנקים לא ייכנסו ללחץ ויעלו את הריבית, זה שאלה אחת. והפעם השנייה, אז תתן להם משכנתה זולה, זה יפה, זולה יותר, כסף יותר זול, מאשר שהם ייקחו להון העצמי, הלוואות יותר יקרות. אני מבין את זה. השאלה אם הבנקים לא ינצלו את זה ויקחו מהם יותר ריבית. אז קודם כל, אנחנו בנושא הזה, וחייבים להגיד מילה טובה לרוני חזקיהו, החשב הכללי, שהיה מפקח על הבנקים, היה יושב ראש של בנק גדול בישראל, ואנחנו בונים את זה ככה שהריבית על החלק השולי תהיה נמוכה יותר. זה הכיוון. זאת אומרת, אם היום ריבית המשכנתאות הממוצעת ברמה של כ-4% פלוס מינוס, כאן זה צריך להיות בין 1.5% ל-2.5% בנושא הזה לתוספת. וכפה שאמרת, במקום שהם יקחו ריביות במופקעות, אז דווקא כאן יש את ההזדמנות הזאת. בסוף, עם יד על הלב, הבנתם שאתם לא יכולים להוריד את מחירי הדיור, אז אתם הולכים על משכנתאות. לא, אני חושב שקודם כל להוריד, ואני חושב שגם אמרתם כאן קודם, הדבר המרכזי לבוא ולהוריד את המחירים
נובע באמצעות הגדלת ההיצע, ולכן אופר, אתה מכיר את התחום מלפני ולפנים, אתה מסקר אותו בעיניי בצורה הטובה ביותר, ואתה רואה שאנחנו כאן מביאים חברות זרות, מאשרים עובדים פלסטינאים, נושא של התחדשות עירונית, שהוא בעל פוטנציאל גדול, ובחלק מהמקומות רואים אותו שמתממש, אבל יחד עם זאת, אנחנו הגענו בעיקר לבוא ולסייע לילדים של כולנו, למי שלא הייתה בבעלותו דירה בשש שנים האחרונות, פשוט לרכוש דירה קטנה וצנועה שתהיה. אופר, יש דבר אחד שהוא ברור. מי שיגיע לגיל זקנה במדינת ישראל ולא תהיה דירה בבעלותו, פשוט יחיה בעוני ויחיה בדלות. לכן הצעד הזה נותן לאנשים אפשרות שתהיה להם אפילו דירה צנועה, שתוכל לבוא ולתת להם פתרון גם למהלך החיים השוטף וגם לעבוד. מה, אתה חושב שאם יביאו חברות זרות פה לארץ, אתם מוצאים איזשהו פתרון? הם ימותו פה עם הבירוקרטיה. עד היום לא ראיתי שום חברה שבאה מחוץ לארץ ובאה לעבוד בארץ. הבירוקרטיה פה היא עצומה. איך הוא התנהג ואיך הוא התנהל, בבוץ הזה שיש פה. עכשיו אני אגיד לך, דבר שני, אני רואה שכל היזמים, רובם, ואני מכיר הרבה, זה גם המקצוע שלי, ואני רואה שכולם פונים לחוץ לארץ, כל הכוח הגדול שלכם, עם המנוף הכי גדול והפיננסי הכי גדול, בורחים לחוץ לארץ, ועובדים בחוץ לארץ. אתה מדבר על משקיעים? אני על משקיעים, על יזמים שנמצאים פה בארץ. אם יביאו יזמים אחרים מחול, אז פתרתם את הבעיה, אתם לא יכולים... אז ניסים, בוא נחלק את הדברים. יוסי. קודם כל, לגבי השאלה הראשונה, אז קודם כל, אנחנו רואים חברות זרות שפועלות כאן, גם מסין וגם מטורקיה, ואני מניח שאתה יודע עובדים, למי... זה עובדים, זה לא יזמים. למי אנחנו לצורים? מה שאנחנו צריכים... עובדים אתה יכול להביא כמה שקבים. אני רק מתקש את העובד, מדבר... רגע, אלי, אתה מדבר עם אלי... אתה מדבר עם יוסי אברהם, היא לא עם מישהו. אמרתי לך, שלום וברכה, הכל טוב. איך אצלך, איך היה החג? תודה, יוסי. איך היה הצום? היה מצוין. גם אצלי, הייתי קצת שמח, אבל הכל היה זהב. כן, תודה יוסי. יוסי, הדבר החשוב זה בנושא הזה לבוא לראות ולהגדיל את ההיצע. ולך אני אומר, אני רואה את כל היזמים בנושא הזה במדינת ישראל, ממשיכים לעבוד כאן, עובדים כאן, מרוויחים. אגב, אני לא נגד שאף אחד ירוויח, אני רק בעד שיהיה רווח הוגן, רווח שתלוי בעבודה ופחות מעלייה מערך הקרקע. עכשיו יוסי, בוא נדבר גם דבר אחד, ובוא נגיד את האמת, ואתה יזם רציני שעשית לא מעט בפנייה ברחבי הארץ. אחד הסיבות לעיכובים והבירוקרטיה נובעת מרצון של יזמים כל הזמן להגיש עוד בקשות לעוד רישות, לטבע בסמכות מקומית, לעוד שינויים, לעוד לבוא ולעשות. זה מגדיל את כמות היחידות בסופו של דבר. הבירוקרטיה היא שעוצרת. אז יש פה... אני רוצה לומר לך, אנחנו היום מאשרים בוותמל. תראה, בוא תיקח אפילו את מחיר למשתכן, שזה שייך למדינה. מי שמריץ שם על חשבון אחרים וקובע את המחירים וקובע את ההתנהלות, זאת המדינה. היא קובעת אפילו את המחיר של הקבלן שיעבוד כמה למטר. אבל הבירוקרטיה, תראה, הבירוקרטיה מסביב לזה, היא שהורגת גם את המדינה. אם יביאו לפה משקיעים זרים, לא יהיה להם מה לאכול, הם לא ימצאו את הדרך. בוא נאמר ככה, בינתיים, איך אני יכול להגיד לך, איך נאמר בגשש, מה עוד חולקות את בוני? ניסים, חברות הבנייה... יוסי. סליחה, יוסי, חברות הבנייה מרוויחות, זה בסדר שהן מרוויחות, ואתה יודע, מה שנקרא, באמת אני לא צריך לרחם בנושא הזה על אף אחד. אז עם כל הכבוד, הרוויחו והרוויחו הרבה, אבל... יוסי, נגלתם להרוויח מעליית ערך הקרקע. תשמע, גם זה נכון, גם זה נכון. תרוויחו מעבודה, לא מעליית ערך הקרקע. גם זה נכון, אבל כמה יש פה חברות פושטות רגל בשנה האחרונה, או בשנתיים? תראה כמה פושטות רגל יש. אני רואה שבינתיים החברות מרוויחות, ואני חושב דבר אחד... זה מהטרקטורים, הם לא קנו טרקטורים טובים לפי דעתי. החברות בנושא הזה מרוויחות, וזה בסדר גמור. ולכן גם במחיר למשתכן, לשמחתנו גם החברות שבונות שם, גם שם החברות מרוויחות, אנחנו רוצות שחברות ירוויחו, ואני יודע שיש תחום מסוים של פעילות, שבו המשקיעים פחות מגיעים, ואנחנו אמרנו בצורה ברורה, אנחנו מעדיפים לפני משקיע צרפתי שקונה 5 ו-6 דירות, קודם כל את החברה הצעירים אצלנו, אמרנו את זה בצורה ברורה, זה מדיניות שלנו,
לא הסתרנו את זה. ולכן אנחנו... אין בעיה. לפי דעתי, זה טוב לעזור לצעירים, זה יפה לעזור לזוגות צעירים, וזה מבורך, אבל הקטע הזה, אני חושב שאתם צריכים לרדת מהעץ. מה זה לרדת מהעץ? ללכת להוציא ים קרקעות החוצה, גם אם אתם מביאים חברות זרות, אולי גם תיקחו קרקעות ממדינות זרות. אבל צריך להוציא כמות עצומה של קרקעות למכרזים, ולתת, תן לי שנייה אחת, ולתת 25% לזוגות צעירים בהקלה, איזה מתנה שרוצים לעשות, איך שרוצים, אבל יש, מה עם שאר העם? איפה הגענו? הנה, אתם, הנה הנתונים שאני רואה, איפה, יש לי מספרים פה. וגם למאזינים שאתה מדבר מפוזיציה, וזה בסדר גמור שאתה מדבר מפוזיציה, רק חשוב לנושא זה שגילוי נאות. אנחנו בממשלה לא מדברים משום פוזיציה. אנחנו עושים מה שנכון למדינת ישראל, מה שנכון בצורה הוגנת ובצורה שוויונית וראויה. אז קודם כל, אחרי שלשמחתנו, כבר למעלה מ-53,000, אחרי הגרלה האחרונה, 59,000 זוגות צעירים, אז אנחנו פותחים, לא ל-75% למשפרי דיור, אלא ל-50% למשפרי דיור. ואל תשכח מישהו. סליחה, יוסי. אני יכול לחזור לך על המספרים. הוצאתם 117,000 דירות. זוכים, יש לכם 46. בייצור, בהליכי תכנון, יש לכם, בהליכי תכנון 15,000, בבנייה 7,000, ובתופס 4,000. איפה הנתונים של 3 שנים שאתם, איפה, לאן תגיעו? את כל הקרקעות למעט תל אביב במחיר למשתכן. עכשיו אני יודע שאתה לא אוהב את זה, כי אתה התרגלת לשבת ולהלך מעליית מחיר הקרקע. אני, היה לך נוח. אני נמצא בשוק, שוק זה שוק, כמו שיש 1,000 מקולות ו-1,000 סופרמרקט, יש גם 1,000 קבלנים ויזמים, שוק קובע את המחיר. עכשיו אתה רוצה לעזור להם? אני בעד לעזור להם, אני רוצה שיעזרו להם, אני רוצה שיעזרו, אבל אתם, הצורה, הדרך שלכם לא נכונה, אני נותן לך הצעה. לרדת מהעץ, לרדת מהעץ, אנחנו הגענו בדיוק על מנת שאתה תרוויח בצורה הוגנת מעבודה ולא מעליית ערך הקרקע, כי אתה התרגלת, לא אתה באופן אישי, לבוא בנושא הזה להרוויח מעליית ערך הקרקע, וכן, ואתה רוצה את המשקיעים, לא מעניין אותך זוגות הצעירים, אתה רוצה שהגיעו כאן לצורך לחול ויקנו 5 ו-6 דקות, העיקר שתרפד את הכיסים. אבל השיטה לא, שלכם לא הצליחה, לא זה, הצלחתם. אתה יכול לשכוח מזה. אבל לא הצלחתם, תשנה את השיטה, אני מבקש. לא הצלחתם, תשנו את השיטה. אני יודע שמנית את החברה שלך לעשות את אצבעותיך. יש משפט במסכת אבות שאומר, גם אם באת, אל תשכח לסי אברהמי איפה התחלת. כיום יש זוגות צעירים, ואנחנו בנושא הזה נמצאים שם בשבילהם. ואנחנו בונים... אני מודה לך מאוד, ואני מקווה שתצליח. אני מודה לך, חג שמח, ואני מקווה שתצליחו. אני חייב להגיד שהיה לכם באמת ויכוח מאוד מעניין, שנתן קצת באמת להרגיש מי נמצא מאחרי כפות הטרקטור, וגם מי נמצא באמת בממשלה, ודווקא הוויכוח הזה היה מרתק, אז תודה רבה. אני רוצה להגיד דבר אחד, אין לנו שום, לי באופן אישי, אין שום דבר חס וחלילה, לא כנגד יוסי, לא כנגד הקבלנים, שעושה הקבלנים הם שותפים שלנו, ואנחנו צריכים ביחד להגדיל את ההיצע, לבנות יותר ולמכור במחיר עוגן עם רווח. אנחנו בדרך, בהתחלת הדרך הנכונה. תודה רבה וחג שמח לאלי כהן, שר הכלכלה. תודה.